אהלן, היום נדבר קצת על כוסות רוח, אז והיום. היום יש משאבה וכוס עם ונטיל, שבאמצעות אימפום של המשאבה יוצרים את הוואקום הדרוש, ויש כוס רוח תפוסה על הגוף, עושה נפלאות, כמובן שיטה מטורפת, ידעת קסם. פעם לא היה את המשאבה הזאת, אז השתמשו באש. זאת אגב המסרגה של אמא שלי, שאבא שלי היה עושה לי בעצמי כוסות רוח כשהייתי ילד קטן. היא שמורה עד היום אצלי בקליניקה, כמו קמיה. אז רצפים אותה בצמר גפן, לוקחים כוס פשוטה, וטובלים בתוך אלכוהול את הצמר גפן, סוחטים ומדליקים. ואז מורחים את הכוס, מדליקים את הכוס ומניחים ככה על הגוף של המטופל. היום כמובן כבר לא צריך את האש ואת הטקסים עם האלכוהול וכולי, אבל עדיין משתמשים בפומפה. כוסות רוח, אני רוצה לומר, זה אירוע מוצא מטורף, עושה עבודה נהדרת, אין יום שלא מניח עשרות כוסות רוח על אנשים, על המטופלים פה, והתוצאות מרשימות מאוד, בזמן קצר מאוד, תופעות הכאבים נעלמות, דם זורם, התחדשות של תאים, לפעמים קצת נוזלים שמיותרים, יוצאים, הרגשה נפלאה, המטופלים מדווחים דבר נפלא, וזה בלי תרופות, בלי התערבות כירורגית, בלי פלישה, בלי חומרים, בלי כימיה, בלי שום דבר.